לפתוח חגורות. באמת שם שקט, לצעוק לכולם. שקט. המורה נמצא. אמרתי, יש פה כמה חבר'ה שאפשר להעיד עליהם. אגב, באמת אני מבסוט מכל הקבוצה הזאת, כולכם מאוד מאוד בוגרים, רציניים, אני נהנה מאוד לאמנות. הילי ונטע זה סוג של חניכות שכל מאמן יכול לקנא בי שיש לי חניכות כמוכם. הרצינות, המשמעת, ההתנהגות, הנחישות, הלא לוותר. את זוכרת איך הגעת לפה? לא ידע להרים את הרגל, לא ידע לתת מכה בכלל. שום דבר. כמו שתי ידיים ורגליים שמאליות לגמרי. ומהר מאוד רצון, לא מוותרת לעצמה, לא הולך, לא קרה שום דבר, ילך בעוד 10 פעמים וככה מצליחים. אני מה זה מבסוט ממך, ואני כל כך גאה בך שחבל לך על הזמן. אם את לא יודעת את זה, תדעי את זה. גם אם אני לא אומר לך את זה כל שיעור, חבל על הזמן. אני ממש גאה בך שהתלמידה שלי תמשיכי ככה, ותתקדמת מהר מאוד לילדה בגילך, וזה יפה מאוד, תמשיכי ככה. כפיים להילי. נטע, מה אני אגיד לך? כל מה שאמרתי התכוונתי אלייך גם. אתן אותו סוג, אותו דבר. ואני יכול לאחל לך רק שתמשיכי ככה, כי מקסימה, אנחנו אוהבים אותך. משהו, חבל על הזמן, תלמידה מדהימה. כפיים. ונעבור לטקס. היה טוב? לא שמעתי. שבוע שעבר. לא שמעתי, היה טוב? זה טוב שהיה. היה טוב? זה טוב שהיה. מאחוריו. קדימה, לחזור. שימו לב. קומי! מוכנה לבלום? לא, בואי. תגידי, מה קרה? הלאה! טוב מאוד, לקום. מעודדים. מה לא באת אותה חוטפת? תני לה לנו. מה שהיא לא עושה בבית, לפחות פה, איזה בלימות. קלטתם? שבי. שם מאוד. כל פעם מחדש. מוכנה? בטוח? תעלי להבין. הבנת? גם אני קראתי. שב בקפה. מוכנים לצידה כולם.
מזל טוב, בנות, תמשיכו ככה. טוב מאוד, אפשר. מירי, מזל טוב על הפס האדום השני, ממי. הפס הוא אדום, לכתום. למה אין סרט כתום? יש! סלי. לשבת יפה ניר. רגע!